מה? איזה מקם זה? אה? איזה? והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה. אז התורה מצווה אותנו לעשות מצוות ביקורים. זה הקטע הראשון של הפרשה. אחריו יבוא וידוי מעשרות. עכשיו, מה זה ביקורים? בספרי יש שאלה, כל המפרשים ראיתי שתמהו. ספרי, כתוב, מה זה ספרי? זה על חומש דברים, כל מיני הלכות, שזה למעשה מופיע חלק בירושלמי, חלק זה חובר פה בארץ ישראל בזמן התנאים. הוא אומר, בשכר המצווה הזאת, תיכנס לארץ ישראל. וכל המפרשים לא מבינים מה הוא מתכוון. מה זה בזכר המצווה תיכנס לארץ ישראל? אם אדם יוצא בחוץ לארץ, או היהודים שהיו אז בזמן משה רבנו, איפה הם היו? במדבר, מדבר סיני. אז אומר להם שבזכר מצוות ביקורים עוד לא הכנסו לארץ. איפה הביקורים עושים? בארץ ישראל. אתה שמעת? בפילדלפיה עושים ביקורים? או באוקראינה? מה הם לא עושים שם? אוכלים זה, אוכלים פטריות. מה, איזה ביקורים? קופסאות שימורים, מה יש להם שם? פה יש ביקורים, שבעת המינים. אז ראיתי שהתחבטו בזה. היום, ברוך השם, חיפשתי, מצאתי הגאון חתם סופר, גאון אדיר היה משהו, וגם רעיונות קולעים. הוא אומר, בכלל, הספרי לא מדבר על כאן, הוא מדבר על פסוק אחורה. סליחה. הוא מדבר על זכור את אשר עשה לך עמלק. עמלק צריך להרוג אותו לא רק בארץ ישראל, כמו שהיה היום באידלין. אתה יודע איפה זה? על שם, על סוריה, מחשמם. דאעש וסוריה ואסד זה רב המרצחים של הדור שלנו, היטלר של דורנו, זה בשאר אסד, שם רשעים מרכב. אז אם כן, אמרתי לשמי שחסל אותו, לא... לא זה, מתעצל, מה אני אגיד? כן. אז בקיצור, אלה כולם אותו, אותה התנועה. ערפאת הקים אותה, יחד עם מסראללה ויחד עם זה, כולם אותו זבל. אז הוא אומר, זה מצווה שהיא לא תלויה בארץ, זה מחיית עמלק. מחיית עמלק בכל מקום. אתה, הנה שמה הגיע. וואי, ניסים ונפלאות. כן, כן. מצוי. אז שמעת, אז הורגים את עמלק גם מחוץ לארץ. עכשיו מובן מה דברי הספרי, כך כותב החתם סופר, שכאשר אתה תהרוג את עמלק, על ידי זה תזכה להיכנס לארץ ישראל. על ידי מחיית עמלק, אמרתי, מחי את זכר עמלק בתחת השמיים, לא תשכח. בזכות זה, והיה כי תבוא אל הארץ. אלה הם דברי הכך, יש לנו עוד בהמשך. לקחת מראשית כל פרי האדמה. מה זה פרי האדמה? הרי זה רק פרי העץ, לא מביאים. אבטיחים היה בביקורים? לא. מלונים? לא היה. אננס? לא היה. כל אלה מרחתם האדמה. אנחנו לוקחים. הגמרא אומרת שבעת המינים, משנה במסכת ביקורים, מעטרים בעוד פירות נוספים מסביב. יש ביקורים ויש עיטור הביקורים. אבל מה נכנס לפה האדמה? מכאן למדו שהכל גדל באדמה, ומכאן למדו הלכה, מעניין מאוד, שימו לב, בגלל האות ה של האדמה, שאם אדם טעה, הוא ברך על בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, יצא. כך כתוב במשנה מסכת ברכות, ומכאן למדו. למה? הוא מדבר איתי, הפסוק מדבר איתי על פירות האילן, ופתאום הוא קורא לזה פרי האדמה, כי זה צומח באדמה. אז נמצא שגם פרי העץ ייקרא האדמה. ואם בטעות
האדם אמר האדם, מה יצא? אם בתוך כדי דיבור, שלום עליך רבי, תוך כזה זה, הוא אמר, ברוך אתה השם, מכם נכון, עבור פרי האדמה, העץ, או פרי העץ, בסדר. אבל עבר תוך כדי דיבור, יצא את החורה. אבל להפך, אם אמר על הבטיח בורא פרי העץ, לא יצא את החורה. אף על פי שהיום השדים של משרד החקלאות המציאו עץ קטן כזה של הבטיח, שגדל לבטיחים קטנים, אבל זה לא הבטיחים, זה שדים, זה לא זה. הבטיח גדל בית, לא יכול להיות דבר כזה. אז בכל אופן זהו. עכשיו, ידוע, אומרים בבוקר, ישנה, למה? תקנו לנו חכמים, אנשי כנסת הגדולה, שהאדם יאמר כל יום, משנה, ברייתא, גמרא, וגם מדרש. לכן אנחנו אומרים, איזה הוא מקומן. ואומרים, ברייתא דרבי ישמעאל, 13 מידות התורה נדרשת, גמרא, אביי. הרי מסדר סדר המערכה משמע די גמרא. וכן על זה הדרך, זה מסכת יומא. אחרי זה, במקור, היה משנה אלו דברים. לכן עד היום האשכנזים, תעקוב אחריהם, ככה הם עושים, הרי הם מברכים בחוד השחר בבית הכנסת. אז שם מברכים בחוד השחר, מברך בקעת התורה, מיד אחרי זה אומר, בקעת כהנים, כמו שאנחנו נוהגים, ויד אחרי זה אומר, אלו דברים. אלו דברים שאין להם שיעור. תמותו ירוק נגד כולם, והוא ממשיך. אז הם אומרים את זה סמוך. אנחנו, יש לנו סדר שמסודר. רבנו הריב"א עשה סידור מסודר על פי הקבלה. קטע, קטע, אלו דברים בא באמצע. תגיד לי, גם כשאתה ישן, אתה מדבר? כן, כן, נו, נו. מה השאלה? הוא לקח פרי, נו, נו. לא יאכל עד שישאל אותך. לא, אסור לאכול בלי לדעת. אין לו יודע. מה זה לא יודע? שילמד. פרי שהוא לא מזהה, ישאיר אותו עד שיזהה אותו. הוא יזהה לו פירות, שורה של פירות, זה העץ, שורה של פירות האדמה. מה פתאום נדבק בפרי שהוא לא מכיר? מה זה? אני לא אוהב את התחבולות. הרמב״ם כתב על המשנה הזאת, אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה, מה זה פאה? הפאות של האוזן? יש מי שכתב, יש מחכמי הקבלה, אמר אפילו מעט, זה ככה, יוצא את החובה, הפאה. אבל העיקר הפאה זה פאת השדה, זה הכוונה. והביקורים, זה פירות הביקורים. כמה אני מביא? נו, אתה כבר שיגעת את חצי המדינה. חצי המדינה מסתכלת עליך, קום. כן, נו, נו, יאללה. שיגעת אותם. אז שם אמר, אין להם שיעור. ביקורים, אני אקח פרי אחד. איך אומרים? ביידיש, ענקוד אחד של זה, אשכול אחד של, אני אקח של ענבים, ועוד איזה דובדבנים, וזה, הדובדבן לא חייב, אבל בשביל הקישוט הצבעים זה עושה ככה טוב בעיניים, מתוק האור בעיניים, ככה אמר הפסוק. אז זה עושים, אבל כמה? אפילו אחד תצא ידי חובה, אין להם שיעור. הרמב״ם כתב אחד מ-60. זאת אומרת, הוציא לך 60 קילו האילנות, תן קילו אחד ביקורים. אחר כך מהשני תהנים אותו דבר, שים אחד מ-60. יצא 30 קילו, תביא חצי. וכולם תמהים. הרמב״ם ידוע, הוא כתב מהר, לקח לו, מה זה אומר? 9 שנים את כל החיבור הנורא שלו. על כל התורה כולה. לא השאיר דבר בתורה שלא כתב. תראו, אין חיבור כזה, לא תמצא אף אחד שכתב משהו דומה מה שכתב הרמב״ם. והוא, מרוב שהתעייף לעולכם, בן 65 הלך לעולמו. גם ראשי היה בן 65. והוא, בסוף ימיו, אמר לבנו שהוא מצטער שלא כתב את המקורות של המקומות.
יש מכל התורה כולה. תלמוד בבלי זה ודאי, אבל תלמוד ירושלמי, פסיקתא. פסיקתא זה ערתא, פסיקתא זה תרתא, פסיקתא רבתי יש. יש ספרה, ספרית, תוספתא, ועוד מדרשים בהמון תשובות הגאונים שאין לנו אותם, והוא היה לו אותם. וכן גם ספר הזוהר, היה לו העתקים כתב יד, עוד לפני שהתגלה ספר הזוהר. היה לו הכל, אוצרות, והוא לא כתב איפה. והוא אמר בנו רבי אברהם עליו השלום, אז כן, נפטר בן 52, היה גאון גדול. כתב ספר אחד בערבית, אל-כאפיה לעבודת אללה, המספיק לעבודת השם, איזה ספר של מוסר, נורא והיום. והנכד שלו, רבי דוד הנגיד, חיבר פירוש על פרקי אבות ועוד, רואים איזה עמקות וגדלות גדולה מאוד. אז בנו כותב שאביו אמר לו בשנתיים האחרונות לחייו, אני מצטער שלא כתבתי מקורות, אבל עכשיו אין לי כוח לחזור על כל החיבורים ולשחזר ולהיזכר כל דבר ודבר מאיפה כתבתי את זה. אבל הוא רצה שהקורא, מי קורא? אנחנו אנשים הכי פשוטים. כתב את זה בערבית. ובא רבי יהודה בן טבון, תרגם את זה. גם ספר של רבנו בחי, חובות הלבבות. כתב אותו רבנו בחי בן פקודה, הוא היה באותו דור. כתב אותו בערבית, למה? זה היה השפה שכולם היו מבינים. והוא כותב רמב״ם בהקדמת ספרו, שפת כדר, החשיכה שמשי. כדר זה הערבים, העולה כדר, איפה הם היו כולם? לא היה, לא היה להם מדינות, היום יש להם דאולה וזה, והם בלג'יקה ופרנסה ומחשמה בזכרם. אבל פעם איפה הם היו? כולם במדברות, יושבים עם נחשים ועם חזירי יער, שם מתאים להם לחיות איתם. אז היו העולים, שפת כדר, הוא כותב, החשיך השמשי, אני רוצה לכתוב את זה בלשון הקודש, אבל רוב העולם, גם באירופה, היה אז מסעות הצלב, ומי שלט שם לפני מסעות הצלב? המוסלמים, בכל אירופה כולה. גם פה הם שלטו, אתה לא רואה, המסגד של מערת המכפלה, כולו כתובות שלהם. הנוצרים כבשו את זה איזו תקופה, סך הכל שנתיים שלוש. היה ריכרד לב הארי, זה מלך אנגליה, צעיר היה, נועז, והוא איש צבא אדיר היה, בן 30. כבש את כל ארץ ישראל מהמוסלמים ככה, בלי מלחמה. ישבו ככה, כמו תתלך, לקח את הכל. תוציא אותו עכשיו מהקבר, תטפל בהם. קיצור, אז הרמב״ם כותב איזה, כותב אחד מ-60. באו כל המפרשים, מניין לא? הלא המשנה עוד צועקת, מסכת פאה, פרק א', משנה א'. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים. בא גאון מווילנה עליו השלום, גאון מווילנה, זהו צדיק וגאון, לא רק גאון, גם צדיק. כי אמר, למה דברי הרמב״ם יישארו בסימן שאלה? בוא אני אפתור את זה. לקח שלוש סוגיות משלוש מקומות שונות, חיבר אותן. תראה איזה גאוניות. הוא מצא פירוש רבנו עובדם ברטנורה במסכת כלים. הלך חיפש שם מה זה טנא. ולקח הכהן הטנא מידיך, היחיד שתיאר לנו מה זה טנא, רבנו עובדם ברטנורה, כותב, זה טנא משקלו חצי שעה. חצי שעה, זה מידה מסוימת. כמה זה שעה? שישה קבים. חצי שעה, שלוש קב. שלוש קב זה בוא נגיד בערך זה 5 קילו, פחות או יותר. זה הטנא. אז כך כותב רבנו עובדם ברטנורה. אחר כך הלך הגאון, פנה לכיוון מסכת כתובות. מסכת כתובות שמה בסופה, הגמרא מתארת מה יהיה לעתיד לבוא. יש לך עצים, יש לך עץ אלה, עץ אלון, יש לך ברוש, יש לך אקליפטוס, יש גם מוישה, יש אקליפטוס לימוני, שמעת על זה?
לא שמעת. באקליפטוס לבד יש סוגים שונים. אז יש אקליפטוס לימוני. זה העצים האלה, כולם שיבוא משיח, הגמרא אומרת, עתידים לתת פירות. וכמה פירות? המון. הגמרא בכתובות אומרת שכל אילן ואילן יביא מסע שתי אתונות של פירות. שתי אתונות. אבל לא כתוב כמה משקל. שנאמר, עושרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. בני אתונות, דרשה הגמרא שניים. שתי אתונות. עכשיו, מה זה אתונות? הלך הגאום מבינה כעת למקור שלישי. תראה מה זה, איך הוא מחפש. מצא מסכת בבא מציעה, שם יש דינים בין אדם לחברו. אם מכר לו חמור, זה קראת החמור של מסע. רוצה להרים עליו מסעות. חמור לא נושא, תובע אותו לבית דין, אומר זה מקח טעות. החמור שמכרת לי, הטנדר, לא שווה, לא סוחב. בעלייה לא סוחב, נכון מושא? הסטרצר שלו לא בסדר, מה יש שם? הקלאץ', אני יודע מה. טוב, אין כבר קלאץ', אין, נגמר הקלאץ', הוא אומר. הלך הקלאץ'. אז בקיצור, אז מה עושים המוסכניקים? ממה מתפרנסים? דברים אחרים. כן. אז בקיצור, הגמרא במציאה כותבת, שאני בודק את החמור, הבית דין, שמים שמי, לא את שמי שלנו. שמי שלנו תמיד חכם. לוקחים איזה אחד שמי, שהוא בודק, אם החמור נושא 15 שעה, זה בסדר. אם הוא לא נושא 15, הוא עושה רק 14, לא שווה. מוסנפיה, מחזיר לו אותו. המקח בטל, מקח טעות. אז מה יצא מפה? שסתם חמור או אתון היינו אח נושאים 15 שעים. עכשיו, לפי מה שלמדנו כעת, שכל עץ עתיד לגדל שתי אתונות, כמה זה יוצא? 30. אז אם אתה עושה טנא שהוא חצי שעה, חישוב פשוט, זה 1/60. מכאן בא הגאון מבינה, אומר, הנה הרמב״ם מוציא לך 1/60. תראה איזה חשבון. אתה יכול לחזור על זה? בואו נחזור לך עוד פעם. תנה, רבנו עובדיה ברטנורא כותב, הוא חצי שעה. במסכת כתובות כתוב שכל עץ עתיד מינימום 15 שעים, שזה למעשה שתי אתונות, לא כתוב כמה. שתי אתונות. כמה זה שתי אתונות? הלכנו מסכת בבא מציעה, מצאנו שם שכל חמור או אתון, היינו אח, זכר, נקבה, ברעם. שניהם בהמות, זו בהמה וזה בהמה מהבהמה. אז שניהם, כל אחד נושא 15. שתי אתונות זה 30, ואחד זה חצי שעה, 1/60. מכאן לקח הרמב״ם, תראה תורתו, תורת אמת. לכן אסור להרהר כהוא זה אחר דברי רבותינו. עוד יש הזוהר הקדוש. עכשיו נעבור לרבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגן עלינו. בזכותו תחרב הלילה כל סוריה. עם איראן ביחד, עם מה שמה מן העולם. אז הוא הזוהר שואל, פרשת יתרו. שואל שאלה מדהימה. כתוב פה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, אשר תביא מארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בתנא. והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך, וסכן שם משה. מי אומר את זה? משה רבנו. מה זה השם אלוהיך? היה צריך לומר השם אלוקנו. מה שהוא אמר לנו כבר למעלה, דיברנו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אלוהינו, מה זה אלוהיך? שואל, זה קושיית הזוהר. והזוהר מתרץ תירוץ מבהיל, אני לא יודע אם זה מתאים לומר אותו בפומבי, אבל זה תורה. הוא אומר שידוע שרבותינו אמרו, וזה מופיע שוב במסכת כתובות, שכי מי שגר בחוץ לארץ דומה למי שאין לו אלוה.
שנאמר, בימים רבים לישראל, ללא אלוהי אמת. פה, בארץ ישראל, אתה מתפלל ישירות לקדוש ברוך הוא. אז זה הוא האלוהים שלנו, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. אבל בחוץ לארץ הוא מתפלל, מי נמצא שם? השר של אותה מדינה, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל העולם. הוא מלוא כל הארץ כבודו, אבל התפילה לא עולה ישירות אליו, אלא דרך המלאך, שהוא שר חילוני, הבלגי, הפורטוריקני, עכשיו הם שם במקים על ראשם. כפר שלם נחרב כבר, ואחד אחרי השני, אי שלם, מה זה כבר? אי, נמחקים אחד אחרי השני, שמצילנו, מה שקורה שם. וכתוב בגמרא, ביבמות, אין פורענות באה, אלא בשביל ישראל, שאל אותי אחד אתמול בבוקר, אנחנו צריכים להתפלל, אמרתי לו, ודאי, זה העוונות שלנו. גמרא אומרת, מביאה פסוק בצפניה, נביא צפניה מזהיר ואומר, אם ראית איזה אסון שבא, או ראית איזה חס ושלום, חורבן, רעידת אדמה, או איזה אסון טבע, תדע שזה בשבילנו, כי אנחנו מקיימים את העולם על ידי התורה והמצוות. אם אין תורה ומצוות מספיק, העולם מתחיל לחרב, כי אנחנו אחראים על העולם. אז זה לא יאמר, בא מאירי אומר, ואל תאמר, מה לי ואלה הריקים והפוחזים, הגויים האלה שאוכלים ושותים וסובעים, והם מתים, מה אכפת לי מהם? שימותו. לא, תדע, אלה נפשות שברא אותם השם יתברך, והוא ברא אותם, ואותן הוא הפקיד לשמור על העולם. וכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות, שמיים וארץ לא שמתי, מי אמר את זה? ירמיהו הנביא. אז עכשיו הם חיים בזכותנו. אה? אז אם ככה, כמו שהרב אמר מקודם, שתחרב איראן הלילה יחד עם סוריה. זה משהו אחר. תחרב איראן ועוד פעם תחרב, שבע פעמים תחרב. כי הם רוצים להחריב אותנו. אז הם השטן בעצמו. אבל שאר המדינות ושאר האומות והתושבים שמסכנים מה להם ולנו, אין להם איתנו שום עסק. בתנאי סלם, בתנאי לזה, תחריר. אז מה לנו ולהם? אנחנו מתפללים בשלומם. ועוד יחזקאל הנביא צועק ואומר, והוא מתפללים בשלומה של העיר, אשר אתם שם כי בשלומה יהיה לכם שלום. וכאן כל הפוסקים הראשונים כתבו, תסתכל כל הסידורים שלפני אלף שנים, מי שברך למלך של אותה מדינה היו עושים ביום שבת. מה קרה? בגלל שיחזקאל הנביא אמר לישראל כשגלו, תתפללו לשלום העיר, כי בשלומה יהיה לכם שלום. זה ידוע, אם אין שלום שם, מהפכה, מורדים, וממכים הראשונים ביהודים. היהודים תמיד היו סובלים הראשונים. לכן צריך להיזהר. אז זו הסיבה שלהתפלל במשנה מפורשת, מסכת אבות. והם התפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את רעים חיים בלעו. הם אומרים בלעו. מה בלעו? בלוע, זה בלעו. הם בולעים אותם, חס ושלום. אז אכן צריך להתפלל. אז אומר, מה זה אלוקנו? עוד פעם, הוא אומר אלוהיך, משה רבנו. אלא, משה רבנו איפה היה? בחוץ לארץ, לא היה פה. כך אומר רבי שמעון. אז היה בחוץ לארץ, הוא אומר עדיין, חס ושלום, אפילו שהוא כן מדבר עם הקדוש ברוך הוא. והיה נגלה אליו פה אל פה, וכל רגע ורגע. אז, אבל בכל זאת, המקום לא מקום קדוש. חוץ לארץ. אז הוא אומר, שאתם תיכנסו לארץ, אז אתם תזכו שיהיה לכם השם אלוהיך. אבל בינתיים הוא בחוץ. לכן אמר אלוהיך, ולא אמר אלוהים. מכאן אדם ילמד מוסר השכל. יש רב חיים מצאנז עליו השלום. שואל, ארמי עובד אבי. וירד מצרימה, והגרושם תמעט. מה זה? מי זה הארמי הזה עם מחשמו? לבן, סבא שלנו, נכון? איפה הוא הלך איתו? סבא שלנו זה לבן, חייסמו. רצה לעקור את הכל.
ארמי, דבן הארמי, מארם. עובד אבי, עובד, אבל איבד את אבי, או ביקש לאבד. מה זה עובד? כעת בלשון הווה. הווה, עובד, זה לשון הווה. אומר, לא מסתדר. אומר, עד היום הוא רוצה לאבד. לא הוא, יש לו ממלא מקום. יש לו השליחים שלו. יש לו שר החוץ הבלגי, מחשמו בזכרו. יש לך את זה. זה קופי, הוא מת כבר, מה קרה לך, קופי ענן? קלה ענן וילך. יש לו מלא מקום. אחרי זה יש לך את זה, של הולנד, של צרפת. ופוטין ימח שמו וזכרו, אבי אבות הטומאה. אז זה עובד, בהווה, עכשיו. אומר רב חיים מצאנז, על זה הוא מדבר. וירד מצרימה, זה לא מובן, ארני, וירד מצרימה, אלא מה הקשר? שבגללו ירדנו למצרים, בא רבי משה אלשיך, וידוע שהפירוש שלו זה אחד מ-70 פירושים של התורה, ואומר, תדע, כל הבלגן הזה שירדנו למצרים וסבלנו 210 שנים בחומר בלבנים, בגלל לבן הארמי, איך? מה הקשר? אומרת, שמע, לבן היה רמאי. יעקב אבינו עבד שם בבית לבן 7 שנים, בשביל מי הוא עבד? הנה הוא יודע, הוא מחפש את רחל, הוא עבד ברחל. מה עשה הכלב הזה? החליף לו, לקח את רחל, שם לו את לאה. עכשיו, יעקב אבינו חושב שזאת רחל. מי הבכור צריך להיות? יוסף, הוא הבן של רחל. לכן הפסוק מעיד עליו, בכור שורו, הדר לו, וקרני ראם קרניו, אז הוא הבכור. ולכן יוסף מספר להם את החלומות. והנה אנחנו מהלווים הלאומים, והנה השמש והירח, כוכבים משתחבים לי, והם מלגלגים עליו. בגלל זה קנאו בו, מה עשו? מכרו אותו, זרקו אותו למצרים. בגלל שזרקו אותו למצרים, עכשיו כולנו צריכים לרדת למצרים. וגם אנחנו, הנשמות שלנו, היו במצרים. לכן בהגדה אומר, עדיין, ואילו להוציא, עדיין אנחנו, ובנינו, ובנותינו, משעובדים, היינו לפרעה במצרים. אז זה הארמי הלבן, תראה מה עשה, איזה בלגן עשה. עובד אביו וירד מצרימה, בגללו יעקב אבינו ירד למצרים, להביא את יוסף ולהוציא את כל צבאות השם משם. כך אומר רבי משה אלשיך עליו השלום. זה לכם, מזכירים את זה שם. אחר כך, והישם במתי מעט, והילד המזלה במתי מעט, הישם לגוי גדול עצום ורב. מה זה גוי גדול? הרבה אנשים. מתי אנחנו גוי גדול? אנחנו מעט. והפסוק אומר, לא מרובכם, חשק השם בכם, כי אתם המעט. אנחנו כמה יהודים כבר, בעוונות עכשיו אחרי ההתבוללות, התמעטנו, אנחנו, לא יודע, 12, 14 מיליון, לא יודע כמה, מה נשאר מהיהודים בכלל. איפה 10 השבטים עבדו לנו עד שימצאו אותם, יבוא משיח, יביא אותם. אז אנחנו מצב לא זה. מה זה גוי גדול עצום ברם? אלא, וזהו, כל שונאי ישראל, כל הזמן יש להם תעמולה. אומרים, היהודים שולטים בכל העולם. היהודים שולטים באירופה. היהודים שולטים ברוסיה. אז תחליט. אומר, מי מפעיל את האיראנים? היהודים. כל דבר שיש בעולם קורה איזה משהו, מעלילים ישר על היהודים. אני הספרתי לכם פעם שהיינו צעירים, עוד בחורים, אחרי 6 הימים, ורצינו לראות את כל המקומות הקדושים בארץ. עכשיו, איך אפשר? הלכנו 7 חברים, לקחנו ביום חול המועד אחד, לקחנו אוטו אחד, מרצדס ערבי, מה שמו משער שכם, קראו לו סובחיר קורקור, שם רשעים מרכב. זה הסובחי הזה, נסענו איתו,
הלכנו עד מנרה, זה למעלה, למעלה, למעלה. זה איפה החיזבאללה היום שם? שם כלא רב אשה. שתוק, אתה תפסיק להפריע לי. אז הגענו למערת רב אשה, לפני זה. אז לפני זה צריך לעבור את קריית שמונה. הגענו קריית שמונה, זה השתגע פתאום, עצרת אותו, התחיל להישבע. במרמת שלו, בקוראן שלו, במה לא. אומר, אתם פה לבד 500,000. אתם אומרים שאתם רק 3,000,000, אז היו אומרים 3,000,000. אומר, אתם 90,000,000 יהודים פה בארץ. אומר, הנה תספור פה, אתה לא רואה את הבניינים האלה? זה 3,000,000 פה. אמרתי להם, תמשיכו בו, עוד דקה זה יהיה 10,000,000. כל דקה זה עולה, המספרים. אז ככה, זה מדומיינים. אז הוא אומר, והייתי שם, היינו מעט, אבל הם הגויים מגזימים, ואומרים, והיא שם לגוי גדול, שונאי ישראל, מעצמה עולמית, ואנחנו בסך הכל מעטים. אבל זה טוב מהשמיים ככה, כדי שיפחדו מאיתנו. חושבים שבכל מקום היהודי יש לו איזה יד, והנה. לא אמר ההגמון לרבי עקיבא, מההגמון, המלך אמר לרבי עקיבא, אמר לו, אני לא יודע מה קורה, כל יום אני אוסף את הקבינט הביטחוני והמועצה לביטחון לאומי ומאוד, כל אלה כוחות הביטחון, מאסף אותם כולם ומתייעצים עליכם איך לגמור עם היהודים חס ושלום. כל יום. אומר, מגיע זקן אחד, יושב איתנו ובחוכמה מבטל את הכל. מה זה? אמר רבי עקיבא, זה הקדוש ברוך הוא שולח מלאך, מפר את עצרתכם, קלקל מחשבותיכם. אם היה בידכם, הייתם הורגים אותנו. ככה אמר לו רבי עקיבא. וגם המעשה הידוע עם החלום שהוא אמר לו, ראיתי 1,000 כבשים, כך כתוב שם, 1,000. לא 70, 1,000. סליחה, 1,000 זאבים. ובאה כבשה אחת, עברה ביניהם בשלום. איך, מה זה החלום? אמר לו, הכבשה זה אנחנו. והאלף זאבים זה הם, הרשעים, מחשמם. וכל יום אתם מתייעצים עלינו, והקדוש ברוך הוא מפר ארצותם, מקלקל מחשבותם. זהו. אומר, ויראו אותנו המצרים ויענונו. מה זה ויראו אותנו? היה צריך לומר, ויראו לנו. מה זה אותנו? מעניין, ראיתי גם הברבנל, ביצחק הברבנל. הם היו בערך אותה תקופה. תקופת גירוש ספרד, הברבנל היה ראש הקהילה היהודית בספרד, מדריד, במדריד שמה. וגם היה רבי אברהם אזולאי, ואיתו האלשך, רבי משה אלשך. רבי משה אלשך הוא מגולי ספרד. תדעו, כל הרבנים שהיו בצפת, תקראו, כמו רבי מטוב צהלון, רבי יעקב ברב, הרדבז, רבי דוד בן זמרה, מרן רבי יוסף קארו, רבנו הארי, רבי חיים ביטל, קראו לו קפריסו לפני כן, וכולם, המבית, רבי משה טרני, כולם היו ממגורסי ספרד. ומהשמיים זה היה, שיבואו כולם, בהתחלה חנו ביוון, אחר כך בטורקיה, משם עלו לצפת, משם 200 גאוני עולם. לא היה בהיסטוריה היהודית מבית שני שכמות כזו של רבנים גדולים וענקים התאספו במקום אחד בכולה קטנטונת, תראה את צפת כולה, אתה יכול בחמש דקות לגמור את השכונה. היית שם, משה, פעם? לא, אבל משה היה בצפת? הוא חושב שזה ליד אילת, הוא חושב. תגיד לו איפה זה צפת. הוא מחלק כל הזמן סוכריות וזה. לך לצפת פעם בחיים שלך, תראה אותה. אני הולך, הרב אומר איפה אתה, אז אני לא יודע איפה הולך. מה הולך? איפה הולך? פעם ברחת לי לטורקיה, אתה הלכת לצפת? אתה חושב שאני לא יודע? משרד הפנים מגלה לי הכל. מה אתה עושה? כן, אז אתה שומע? אז שמה, בתוך צפת, כולה 10, פחות 5 דקות הולכים אותה. וכולה צפת, כאלה גאוני עולם היו שם. מהשמיים, שהתאספו כולם למקום אחד וירביצו תורה בישראל. משם בא השולחן ערוך, משם בא פירוש רבי משה אלשיך, משם בא כל כתבי רבנו הארי והקבלה.
כל מצווה. אז אומר, מה זה ויראו אותנו? שניהם מכבדים לאותו פירוש. עשו אותנו רעים. זאת אומרת, מאיפה נהיינו רעים? מהם. היהודים גרים בין הגויים, מהר קולטים את המנהגים שלהם. איזה מנהגים לא טובים, איזה שירים, איזה כל מיני מוזיקה, כל מיני זה. גם האייפונים, הראשון לקנות זה יהודי. הוא מהר קונה את אחי, את הצעקה האחרונה, דור שישי, דור שביעי, לא יודע, היום יש כבר דור 35. אז הנה, המטוס 35, החמקן הזה, תאר לך, עבר מתחת לרוסים, 7 פעמים לא ראו אותו. פוטין עיוור. מה שמו וזכרו. קדלו אותו יומם ולילה. אחרי זה, אומר, הגענו, נגמר כעת ביקורים. עכשיו לאן אנחנו? תכלה לעשר מעשר זה של התבוע. את צריך להגיד וידוי מעשר. למה? אולי חס ושלום אדם לא עשר, אולי ישאיר אצלו כסף של מעשר שני, אולי אכל בני מעשר, זה חייב מיטה בידי שמיים. תדעו רבותיי, עד עכשיו זה כואב לי מאוד הנושא של מיני מאפה. יהודים קונים בלי סוף. משה, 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 אתה מפריע כעת לריכוז. זה דבר מסוכן ביותר. אתה קונה ופלה, אתה קונה קרקר, אתה קונה עוגה, רוגלך, קוגלך. תוציא פירור, קוגל לא, אבל רוגלך כן. תוציא פירור, תגיד הרי זו חלה. למה? כי כל, אני אומר כל, אני עושה הכללה. כי חקרתי את זה. אישית דיברתי עם בעלי המאפיות. הם לא מוציאים מעשרות. לא מוציאים חלה. הוא מוציא חלה בבוקר, הנה כנסו פה לעשתנות, שאלו אותו. הוא מוציא חלה, בא המשגיח, הוא לא יודע להוציא חלה. הוא מוציא חלה, הוא מתחיל לאפות ב-6-5 בבוקר. ב-4 כבר התנור עובד. 5 בבוקר הוא מתחיל לאפות. מתי המשגיח מגיע? ב-11:30. עם הטלית, עם הטלית תחת בית שחיו, מוציא מעשר והולך. אותו הדבר פה, תראו בשוק עם הירקות והפירות, אותו סיפור. מה קורה? עכשיו באנג'ל, בברמן, סליחה שאני מזכיר שמות, אני ביררתי את זה. היהודי שמפריש, שאלתי אותו, הוא בא לפה לפעמים לשיעור, אומר לי הרב, פעמיים ביום מפרישים, זה הכל. אותו הדבר מצות, מצות לפסח. כתוב על זה באיזה אותיות קידוש לבנה, ופרשה חלה כדין, אל תאמין. כל חבילה לימדו אותנו שהיינו ילדים בגיל 5. אתה קונה קופסה ופל, קופסה של קרקר, קופסה של אני לא יודע מה זה, אובלטים, כל דבר ודבר. תוציא פירור בגודל יתרו, פירור בגודל נמלה, ותאמר הרי זו חלה, תשים אותה בצד, ותזרוק את זה הצידה, ועכשיו תברך מזונות. זה כלל ידוע, חלות לשבת. פיתות, תוציא איזה פירור שלא נראה בגודל נמלה מאחורי הפיתה, שלא תהיה חסרה, איך ברך עליה, צריך שלם. ולמה? ניצול ממיטה בידי שמיים. אחר כך שואלים למה יש אסונות, לא יבוא ולא יהיה. לכן צריך להיזהר. אז אומר, עושה וידוי מעשר, אכלתי בלי מעשר, אכלתי בלי הפרשת חלה, בלי סוף. זה לא חוכמה שעושים לנשים הפרשת חלה, בטקס, ולוקחים את החלה על העיניים 40 פעם, מנשקים אותם, מדביקים על השערות, מדביקים על הלחיים, כל מיני שטויות ממציאים, ואת העיקר לא עושים, אוכלים בבית מלא, תפתח ארון. אני יום אחד הייתי באיזה מקום, לא אגיד לכם איפה, אחד פתח לי את הארונות, אמר לי, אשתי יש לה מחלה שקונה כל מיני דברים. ספרתי, 36 ארונות מטבח. דלתות, לא תעשה את הדלתות. הכל מלא כל מיני קשקושים של, איך קוראים לזה, הנשנושים האלה? מיני, נו? חטיפים, בראבו עליך, חטוף ואכול. כל הסוגים שבעולם.
וזה נשאר פק תוקף, זורקים באשפה, אחר כך ערבים אוכלים את זה, שם המוות שיהיה להם. אז מה אתה עושה? מה אתה עושה? קונים, וזה לא מופרש חנה. ביסלי היום צריך להפריש חנה. למה? הביסלי היום ברכתו מזונות. 70%, אני ביררתי עם היצרן, 70% כמחיתה. השאר כל מיני בר מינן שלא תדעו, דברים הכי מזיקים בעולם יש בביסלי. אז זה ברכתו מזונות. נפקא מינה לעל המחיה, אם אתה אכלת 70 גרם, זה בערך שקית, שקית זה 70 גרם בערך, אז זה יש בה כבר ודאי כזית, אם לא שתי כזיתות, אתה מברך על המחיה. אבל אם אכלת רק כמה גרגרים, זה לא נחשב. אפילו נפשות אין כאן. אולי נפשות אם אכלת 27 גרם, בתוך 7 דקות, בסדר, מברך נפשות. עכשיו, זו השאלה שנשאלת. הגמרא אומרת, אז אברבנאל אומר, לפני הגמרא, אברבנאל שואל, למה דווקא מעשרות אני עושה וידוי? למה בערב פסח אני לא עושה וידוי על החמץ? למה בשאר הימים של השנה, בסוף היום נגיד, עושה וידוי על תפילין? שאולי לא הנחתי אותו טוב, אולי לא כיוונתי, אולי הסחתי דעתי, אולי הפרשיות פסולות חס ושלום, אולי, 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 ולהתוודות, רק וידוי מעשר, שמעו תירוץ. שתי מילים. גמרא אומרת, קשה גזל הנאכל. כסף שיש לאדם בכיס, הוא לא עושה חשבון. זה שלו, לא שלו, מישהו הביא לו, מישהו אמר לו בשביל הקופה, וזה תדעו מוסר הסכם עשה באלול, וזה מצוי בלי סוף, באים לשאול אותי, זה טבע רע, רע, רע. מה עושים? יש להם בבית קופה של צדקה. והאישה המסכנה, אם הילד קצת הרגיש לא טוב, ישר רוצה שתי שקל, שמה בקופה. אחרי זה היא באה להדליק נרות שבת, שני הדלקת נרות שבת, אשריה ואשריה חלקה, שמה איזה 5 שקלים. או אם הבן שלה לא שומע בקולה, שמה גם. הבעל, קופה של ויברך דוד, לא תמיד יש בית הכנסת, שם בכיס, בא הביתה, שם שמה את הצדקה. אחר כך מתאסף לו, לא חייב להביא את כל המטבעות לרב. מה הרב הוא? כספר? תפרוט את זה, תצרף את זה לאיזה שטר, 50 שקל, 100 שקל, תשים 500 שקל ובזיאדה, ותביא לצדקה. זה כן. אוקיי. אבל מה קורה? פעם האישה, הילד רוצה כרטיב, תיקח 100 קופה של צדקה, תשים פתק. אתה יודע כמה יש לי שאלות כל יום כאלה, חמורות ביותר. הוא לוקח, לפעמים מאבדים את הפתק, לפעמים היה שתי קופות שונות, אז היא באה לשאול אותי, הרב, מה אני עושה? אני לא זוכרת איזה קופה, ואני לא יודעת איזה. עכשיו מה, את מכניסה אותי לגינם במקומך? מה אני אשם? אני מיום שהתחתנתי בבית אמרתי להם, אין קופה של צדקה לא נוגעים, אש! לא נוגעים. זהו. אני שם שם את הכסף של ויברך דוד, אני שם שם את הכל, אחר כך מצרף, וברוך השם, אברכים יש עניים, יש זה, נותנים לאיפה שצריך לתת. אז זה חמור מאוד. קשה גזל הנאכל. למה? לפעמים האדם זקוק לכסף קטן, ואין לו כסף גדול, אז הוא אומר אחר כך, ושוכח. לך תוציא את זה ממנו עכשיו. אותו דבר אדם שלווה, הגמרא אומרת, לווה כסף מחברו, בזבז אותו. עכשיו בא מבקש ממנו, אומר, תגיד לי, אתה מוציא לי את הנשמה. ולמה? כי הוא כבר בזבז את זה. דבר שיש לו בכיס, אז אין לו בעיה, הוא מוציא מהכיס הזה, ונותן לך מהכיס השני. אבל דבר שאין לו אותו, הוא לא קיים כבר, זה נקרא גזל הנאכל. קשה לו. על זה אומר אברבנאל, לכן צריך לעשות וידוי. והיה מעשה עם רבי אליהו מלודג' עליו השלום, היה חכם גדול. פעם אחת הגיע לאיזה עשיר, והיה איזה סיפור קשה מאוד עם משפחה, לא עליכם, נשרף להם הבית.
הוא בא אליהם, בא להשיב, אמר לו, תשמע, משפחה עם 12 ילדים, שרף להם הבית, כל התכולה, אני החלטתי לעשות מבצע חירום, אוסף כסף בשבילם. תשלם, תן לי. תן לי סכום הגון, אני לא אוותר לך. מה, השיר ראה ככה שהרב בא במצב של התקפה, וזה, תחיל לבכות, הרב לא יודע, קיבלתי דוח מס הכנסה, והרואה חשבון אומר לי, תוך יומיים אם אתה לא עונה איזה מעצר, ומתחילים חקירות, אחר ככה ארנונה ככה עשו לי, אחר ככה אשתי משגעת אותי, רוצה לנסוע לחוץ לארץ, רוצה כסף. בקיצור, קינה, איך אומרים, סודה ומסודאי, קינה שחורה, כל הצרות שבעולם. הוא מסכן, אמר לי פעם חכם עובדיה עליו השלום, שהוא דיבר עם איזה עשיר, לתת צדקה לאיזה תלמוד תורה. הוא אומר, כל כך בכה לי, עד שאני רחמתי עליו, רציתי להוציא כסף מהכיס ולתת לו. והוא יש לו בניינים בחוץ לארץ. הרב כל כך נמס ליבו, ורציתי אני לתת לו. אז קורה, העשירים יודעים לבכות. כמה יותר עשיר, בכיין יותר. איך הוא נהיה עשיר? על ידי שנהיה בכיין. אז הוא בכה לו לרבי אליהו מלודג' ובכה לו, בכה לו וזה. אחרי זה, הוא אומר לו, תגיד לי, טוב, עזב אותו, אמר שירחיב השם לך, יהי רצון, יעזבו אותך מס הכנסה, אשתך תתן לך מרגוע, יבוא לה איזה ירושה מידות שלה, יבוא זה, יבוא זה. עברו איזה חודשיים, שלושה, אבל עדיין הבעיה עם הבית הנשרף, והוא בקושי הגיעו לחצי. חזר אל אברהם שהעשיר הזה, ברוך השם, החליף מכונית, איזה בדלות לובש, חליפות שהיה לובש, בחגים לובש ביום חול, איזה עניבות מפוארות, איזה נעליים איטלקיות, איזה חולצות של פילדלפיה וג'ורג'יה, וכל מיני זה, וואו, וואו, וואו. מתחיל לדבר איתו, אמר לו, הרב, נכון, המצב השתפר, אבל עדיין, אמר לו, יופי. עכשיו הבנתי, הגמרא אומרת שאדם אומר את גנותו בקול רם ואת שבחו בשקט. איפה? ראינו פה בפרשה. הוא מספר על המעשרות. אז הוא אומר, בערתי הקודש מן הבית, לא אכלתי ממנו למת, לא נתתי ממנו, לא אכלתי בעוני ממנו. וזה, בא, בערתי הקודש, והוא צועק, וגם נתתיו ללוי, ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותיך אשר ציוויתני, לא עברתי מצוותיך, ולא שכחתי. אחר כך, לא אכלתי בעוני ממנו, אומר, בשקט, וזה, וזה, וזה. מה קרה? שבחו, מה שיש לו כסף, אומר, בלחש. כמה התנוש מחביס, אתה לא תראה. מבקש מהבנק סודיות בנקאית, נכון? אבל כשיש לו צרות, הוא מפרסם בקולי קולות. אבל כמה יש לו מהצד השני, בקעקורה, וכמה יש לו קרנות, קרן שסק, קרן אגוז, קרן אני יודע מה, בעלי קרניים. זה הוא לא מספר. אז אומר לו, זהו, זה הגמרא אמרה, הגמרא כבר קדמה אותך. מה זה לא עברתי מצוותיך ולא שכחתי? למה פה אמר שכחה? בשום מצווה לא ראינו שהפסוק מדבר שאדם שכח. לא כתוב שכחתי להניח תפילין. לא כתוב שכחתי לשים מזוזה. שכחתי ללכת לשיעור תורה. שכחתי להתפלל. אפילו שזה יכול לקרות. למה דווקא פה יש שכחה? אלא הגמרא אומרת על רבי פנחס בן העיר עליו השלום. זה מובא בירושלמי. וגם בגמרא שלנו, שרבי פנחס בן העיר היה זהיר מאוד במעשרות, מאוד זהיר. בעיקר תראו בירושלמי מסכת פאה, שם הפעם הוא נגיע לאיזה עיר, ודווקא העיר ידועה, היום היא כפר קטן, כבר חרב, עכברה, זה ליד צפת, כשאתה נוסע בכביש חוצה גליל, בצד, אם אתה נוסע לכיוון צפת, צד ימין צפת, צד שמאל עכברה. שם יש היום ערבים. שם קבור רבי ינאי ושתי בניו,
רבי דוסטאי ורבי נהוראי, כדאי מאוד להיות שם. אזור מדהים, גם יפה, גם נוסטלגי, גם הלב נפתח ואתה יכול לבכות, להתפלל השם יתברך, משהו, משהו. דיברתי שם בצפת פעם, אמרו לי אנשי צפת שהם נוהגים כל ערב יום הכיפורים, מיד אחרי התפילה בבוקר, כולם הולכים ברגל חצי שעה עד קברו של רבי ענאי, הם בניו, רבי דוסטאי ורבי נהוראי, מתפללים שם. אז זהו, קיצור, אז שם הוא הגיע לכפר אחברה בגליל. אמרו לו, רבנו, כל החיטים שאנחנו שמים, האורז, הבורגול, מה יש היום, קינוע? יש כל מיני, אני יודע מה, הכל באים עכברים ואוכלים לנו את זה והכל מטולע, מה אנחנו נעשה? אמר להם, אתם מפרשים מעשרות? אמר לו, כן. אמר להם, כן או כן? אמרו לו, כן, כן. אמר להם, לא, אני רוצה, החלטי. תהיו מחליטים. אמר, בסדר, מחליטים. אתה רוצה פדיון נפש? כל הכבוד. ביררתי היום. אז בקיצור, אמר לו כן. אמר להם בסדר. רק עברו בסדר, אין עכברים. אפילו עכבר אחד בכל האזור לא נמצא. כנראה בגלל זה קוראים לזה כבר עכברה. השם העכברים. גם לעכברים מגיע. טוב, מזל שלא היה חתולים. תראו לכם שהיה לנו כבר חתולה. כן, טוב לכם. טוב, אז אומר, עכשיו ידוע, הגמרא במסכת הוריות אומרת, זה הגמרא שלנו עוד מעט בראש השנה, שאנחנו אוכלים מיני זה של סימנים של ערב ראש השנה. שם זה באותה סוגיה, הוריות י"ב. הגמרא שם מזהירה, אם היה מקום שהעכבר אכל, למשל לחם, לא את כל הלחם תזרוק, תחתוך את המקום שהעכבר נגס בשיניים, את זה תשים שאוכלו בעלי חיים, ציפורים, וצער הכיכר תאכל. אבל מי שאוכל שערי עכבר, שוכח. אז אומר, זהו, ולא שכחתי, אני הפרשתי מעשרות. אז ברגע שהפרשת מעשרות, אין רשות לעכברים לבוא אליך, למחסן, לאכול, וממילא, לא אכלת שערי עכבר, ומילא, לא שכחת. והגמרא שמה אומרת דבר מאוד מדהים, איזה ככה, איזה רעיון, נשמע בדיחותי, אבל זה רציני. הגמרא אומרת שאל תגדל חתולים, חתולים הם רמאים גדולים. כלב, אם יש צורך, תגדל. כלב כולו לב. זה נאמן, הוא שומר אמיתי. חתול רמאית והיא לא שווה כלום, בוגדת. ושכחנית, הגמרא קוראה לה שכחנית. ואומרת, למה החתול כזאת? אומרת, הגמרא הזה הביאה גם על חד גדיה. ואתה שומרה ואכלה לגדיה. אז החתול, אתה לא בסדר. אבל הכלב היה בסדר, והכלב אכל את החתול. אומרת, הגמרא, אתה יודע למה? כי החתול אוכל את עכבר. ומה מי שאוכל שירי עכבר נהיה שכחן? האוכל עכבר עצמו, וכל שכן, בגמרא מסכת הוריות. אז מכאן ראינו שמזה בא שכחה לאדם, שזה לכן קורה לו מה שקורה. עכשיו, מה זה לא אכלתי בעוני? עוני בר מינן, לא עליכם, שלא יהיה על אף יהודי. עונן, זה מת לו מישהו, ועוד לא נקבר, הוא לא מצרף למניין. שותה בלי ברכה, אוכל בלי ברכה, חוץ משבת. בשבת אין דין עונן, חס ושלום, מת לו מישהו בשבת או אפילו ביום שישי ולא נקבר, אז שבת הוא עושה רגיל, מוצאי שבת לפני השקיעה התפלל ערבית ומיד אחרי הערבית, למה? כי אם יצא שבת הוא לא יכול להתפלל ערבית, אסור לו, ולך תדע מתי יקברו את הנפטר, מי יודע אם לא הלילה, מחר, אז הוא יפסיד ערבית, ככה צריך לעשות. בקיצור, לא יבוא ולא יהיה. אני לא אכלתי בעוני. מה זה עוני? אומר, יש יהודים של יורצייט.
אתה רואה שהוא בא לבית הכנסת? נכון, בדיוק שנה של אבא שלו, לפני שנה, השנה הוא לא היה פה, עכשיו הוא בא. פתאום אתה רואה, נגמר השיעור, קורא קדיש, מה קרה? אמא שלו מתה, אז הוא אומר קדיש, אז הוא מגיע. אבל בימים כתיקונם הוא לא מגיע. מה ההבדל? אבא ואמא נפטרו. כל החיים שהבן חי, עושה מצוות, זה הולך לאבא שלו ואמא שלו, וגם לסבא וסבתא, גם לחמי וחמותו. הוא אומר, אני צריך להגיד את השם. לא נכון, לא צריך להגיד את השם. זה אוטומט עולה בשבילם. עד יוצא מצרים, הגמרא אומרת, כפר לעמך ישראל אשר פדית, לעמך ישראל אלו המתים, אשר פדית אלו המתים שהיו ביוצאי מצרים, סבא של הסבא של הסבא של הסבא. אתה לומד תורה, הוא נהנה שם למעלה, שיש לו צצה שהשאיר פה, והצצה הזה מתפלל, קיים מצוות, נותן צדקה וכו'. אחר כך מה אמר? שקיפה, משה, אתה איתי? לא, חשבתי אתה בקפריסין. השקיפה ממעון קודשך, מן השמיים. מה זה מעון? אלא יש בגמרא ידוע, וגם במסכת חגיגה, גם בזוהר הקדוש, פרשת פקודי, שבעה היכלות יש למעלה. שבע קומות. כל קומה אי אפשר לתאר כמה מרחק. אומנם הגמרא אומרת 500 שנה, אבל זה בשביל לסבר את האוזן, זה מדרגות. אבל איזה מרחקים, אין סוף. ומה הם? מי הם השבע? הראשון, וילון. השני, רקיע, מפה. השלישי, שחקים. אחריו יבוא זבול. אחריו יבוא מכון. אחריו יבוא ערבות. עכשיו טוב, מה יש שם? גמרא שואלת, וילון אינו משמש לכלום. נכנס שחרית, יוצא ערבית. זה וילון כשמו כן הוא. זה מחסום. מקדם ביטחון. עליו יש רקיע. מה יש ברקיע? כתוב בתורה, בפרשת בראשית. שמש, ירח, כוכבים, כל המערכת יש שם במקום ששמו רקיע. אוקיי. אחר כך, הרי הרקיע יש שחקים. מה זה שחקים? שוחקים מן לצדיקים. צדיקים, הנשמות שלהם ניזונות עם משהו. צריך משהו להרטיב את הגרון. אז מה יביאו להם שמה? קריסטל, סודה לשתייה, מה יביאו להם? מי עדן, יש שמה רקיע מיוחד, מביאים להם שמה לשתות, זה דברים רוחניים, מה שאכל משה רבנו. ויצב שחקים ממעל, ודלתת שמיים פתח, נכון? ככתוב תהילים? אוקיי, אז זה שחקים. שמה שוחקים, הטוחנים שמה, זה כמו רחיים. טוחנים מן לצדיקים. אחרי שחקים, יש שמה מעון. מה יש במעון? מה אומרת שמה מלאכי השרת. מלאכי השרת. יש להם שמה אוצרות. שמה אומרים שירה. שמה יש שמחה. לכן אומר בחתן וכלה, נברך אלוקנו שהשמחה במעונו. וכתב הרב ספר חסידים, שאם יש תערובת לא עליכם, אנשים ונשים, אסור לומר שהשמחה במעונו. כך הביא את זה להלכה, גאון הבית חדש, שלא אומרים. אם שם אנשים רואים את הנשים, פרט היום בימינו, כל אישה באה לשבע ברכות, באה לזה, איזה לבוש של לא יודע מה שמצילנו. אכן, צריך להיזהר. זה נקרא, המקום הזה, מעון. אחר כך יש מכון. מה זה מכון? מכון לשבתך. שם אוצרות שלג. מה זה שלג? השפע והתענוג שם נקפא ונשמר כמו שלג. ומפשירים אותו ומורידים לעולם. כל פעם מעט. וכן, לכל צדיק את החלק שמגיע לו. מאיפה זה בא? ממכון. ושם עוד מה, תשמע מה כתוב שם. אוצרות סופה ושערה.
זה מה שיש עכשיו שמה. כמה סופות יש בר מינן, אחת אחרי השנייה, מקים שם. וכיתור, ואש של מעלה. זה כל זה בא מהמקום ששמו מכון. אחריו יבוא זבול. מה יש בזבול? ירושלים של מעלה, בית המקדש של מעלה, שם, ויש שם המזבח. וכל יום, שלוש פעמים ביום, אומרת הגמרא, מיכאל, הוא הכהן הגדול למעלה, מקריב קורבנות ומקטיר כתורת, כל זה במקום ששמו זבול. אחריו, למעלה מכולם, ערבות. מה, מה? מה מקריב מיכאל? וואי, אל תכניס אותי לזה. כי יש כמה ביאורים בזה, מה הוא מקריב. יש, הרב חידאי הביא, במדבר קדמות, שמיכאל נגלה לו, מעשה מקום אחר, הוא כותב זה אליהו הנביא, נגלה לו בהר הבית אוצר של דינרי זהב שישראל תרמו למקדש, והוא קונה בזה כבשים, ומביא אותם שמה להקריב. אבל הגמרא במסכת מנחות כותבת, השם יצילנו, שמת פה איזה צדיק, אותו הוא מקריב שמה על המזבח. תראה, השבוע קרו שתי אסונות נוראים יום אחרי יום. שני הורים בגיל 26, אחד פה בירושלים ממאה שערים, אני מכיר אותו, השני ממודיעין עילית, שניהם קיבלו את המחלה בתוך שבועיים הלכו לעולמם, וכל אחד מעניין השאיר שלושה ילדים קטנים. אחד מהם היה במאה שערים הלוויה השבוע, היו שם 10,000 איש לפחות, והילד הקטן בגיל 6 אמר קדיש, באמצע הקדיש פרץ בבכי, כל הקהל שם בכה. אי אפשר היה להמשיך לראות דבר כזה, מה זה? ולמחרת עוד אחד במודיעין עילית, אותו דבר, שלושה ילדים, אבא בגיל 26, צעיר, מה השם מרחם. אז שם הגמרא במנחות אומרת, הוא לוקח את הנשמות שלהם, מקריב אותם על המזבח, ולפי זה ביארו מה שאנחנו אומרים בתפילה, רצה השם אלוקינו בעמך ישראל, ולתפילתם שהם, ואישי ישראל ותפילת, מה זה אישי ישראל? אז הגמרא אומרת, אישי זה אנשים, שלא יבוא ולא יהיה. אדם ישראל נפטר, צדיק, מקריב אותו, את נשמתו, מיכאל, הוא הכהן הגדול, מקריב אותו על המזבח שם למעלה. איפה זה? מקום ששמו זבול. זה הזבול של הקדוש ברוך הוא. אחר כך יש ערבות, זה הכי גבוה. מה יש שם? הגמרא אומר, צדק, משפט וגנזי חיים. כמה חיים אדם יחיה, ואם צריך תוספת, וגנזי שלום, וגנזי ברכה, וכל נשמות הצדיקים משם באות, והנשמות שעתידות לבוא לעתיד לבוא. למה? אנחנו שיבוא משיח מחר בבוקר, אז תתכונן, אשתך תלד בבוקר תינוק, כל אישה, גם בשבת, אבל בלי צער. עתידה אישה שתלד בכל יום, אל תתכוננו, אבל תשאל איפה עושים אותם, לא שבחו דואג, אל תדאג אתה לא צריך לדאוג, חיתולים, טיטולים, לא יהיה כבר טיטולים, לא יהיה זה. אז זה נשמות של עתיד לבוא, משם הבאות. וגם טל שמחיה את המתים, טל תחיית המתים, כל זה משם. שם אומר, השקיפה ממעון קודשך, מעון, שמה כל הברכות שבעולם, בבקשה ממך, השקיפה. אחר כך יש עוד דבר מעניין, ראיתי אברהם בן עזרא הביא, כדאי להזכיר אותו, לא עליכם יש שמה, 11 ערורים. ערור, האיש אשר נעשה מפסל מסיכה, תאורת השם שם בסתר. וכן, כנגד זה אנחנו אומרים בימים נוראים, כך כותב רבנו ארי, זוכרנו לחיים, תספור את המילים, מלך, חפץ, בחיים, כותבנו, בספר, חיים, למענך, אלוהים, חיים.
אחד עשר תיבות לבטל אחד עשר עירורים שיש כאן, שאם אדם חטא בהם ימחלו לו. אומר רבי אברהם בן עזרא, כולם דברים שנעשים בסתר, פסל ומסכה כתוב ושם בסתר, אחר כך מקלה אבי ואמו, הוא יעיץ לעשות את זה בפומבי? לא, בסתר. משיג גבול רעהו, מה זה? יש לו שדה, והוא גונב מטר, שתי מטר, בא בלילה, מזיז את, את המחסום או את הגדר הצידה, וגונב. משגע עיוור בדרך גם. מסכן העיוור, לא רואה כלום, לא יודע, משגע אותו. או מחתיד מישהו אחר, אומר לו, על אסור מותר. זה גם כן משגע עיוור בדרך. שני עיוור אותו מכשול. ומטה משפט גרייתו ואלמנה. מי יודע מה היה במשפט? רק הקדוש ברוך הוא והדיין. אחר כך, עם אשת אביו, עם כל בהמה, הוא עושה את זה בסתר. אחר כך אחותו, בסתר, חותנתו. ועוד, מכה רעהו בסתר. מה זה? הגמרא אומרת, מספיק שקילל מישהו מישראל, או חיבל לו איזה משהו, קלקל לו איזה דבר, עבר על ארור, מכה, רעהו בסתר, סבר אחר. וכן, לוקח שוחד. ואשר לא יקים את דברי התורה הזאת. הרמב"ן כותב חידוש מדהים. מה זה אשר לא יקים? שנתנו לו ספר תורה להרים, להראות את הכתב לציבור, והוא לא מראה אותו טוב. וככה, בפרט עכשיו, ספר תורה של אשכנזים זה בעיה. כיוון שהוא בלי תיק. אצלנו יש תיק גם כבד, אמנם מצד אחד, אבל צריך לדעת איך להחזיק. שבתות של סוף השנה ותחילת השנה תמיד הן בעייתיות. אבל אצל האשכנזים זה יותר, הוא צריך לשים, זה לא כוח, זה צריך מוח, לרכז את העוצמה לצד איפה שיותר כבד הספר תורה, ואת ההוא, אז לרכז את עיקר הכוח בקלף איפה שנמצא העובי. אומר הרמב"ן נחמני שזה מקיים ברוך אשר יקים את התורה הזאת. וזה מועיל לכפר עוון של עריות, אם חיבק או חס ושלום, נשק חלילה על ידי שמחבק את הספר תורה, מנשק את הספר תורה. גם אדם רגיל, רב יסוד ושורש העבודה כותב, שכל אחד מישראל ישתדל לפני יום כיפור, מהלך הימים האלה וגם עד יום כיפור, להגיע לספר תורה, אפילו שהוא הספר תורה מקופל ולבוש במעיל או בנרתיק. תשים שתי ידיך עליו, לא ככה כמו שיש כאלה עושה מרחוק. תודה רבה. בא עשית מרחוק, שם את היד ונשק. אלא יגיע לספר תורה. ייגע בשתי ידיו וינשק, ככה, זה ככה. אז שתי ידיו זה במקום חיבוק ונישוק, זה נישוק, מכפר. זאת אומרת, זה כפרה, זה דבר גדול מאוד. אז זה יעשה את זה, ועל ידי זה הכל יהיה כמו שצריך. עוד מילה אחת, אמר שמה, בעירום ובחוסר קול, גם זה צריך פירוש. בגמרא יש שלוש פירושים. גמרא בנדרים מ"א, שלוש אמוראים, כל אחד אומר משהו אחר, ותמהו המפרשים, מה הם רוצים? רב חסדא אמר בעירום חוסר קול שלא יהיה לו אישה. אחר כך רב ששת אמר מה זה בעירום? אמר לא יהיה לו שמש, לא יראה שמש. רב נחמן אומר, העירום אין לו דעת, לא יודע, עושה דברים הפוכים. אז המפרשים כותבים שכל אחד דיבר לפי מה שהיה שייך בו. רב חסדא מובא בגמרא, התחתן בגיל 16, בן 16. אז הוא ידע מה זה, כמה אישה גודרת את האדם מיצר הרע. לכן אמר, חוסר כל, בלי אישה חוסר שלום. הוא התחתן בן 16. רב ששת, אמר זה שמש, למה הוא היה לאורכם סגי נהור? לא היה רואה. אז לא ידע להבחין מתי יום, מתי לילה. יכול להתחמם מהשמש, אבל לא לראות שמש. לכן אמר שמש. רב נחמן היה אומר, בגמרא מובא,
על יום, יום, זה, יום שבועות, מתן תורה. מה אמר רב נחמן? אמר רב נחמן, אתה יודע מה זה? זה מי שהוא, מי שהוא, אם אין לו תורה, לא שווה. אליו תורה, כמה נחמני, כמה שוקה. אז זה, לכן כל אחד אמר על העניין שלו, השם מזכה את כולנו, שיהיה לנו תורה. עכשיו לגבי פדיון נפש, שתדעו, לפי ההלכה, רגע, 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 מה אתם חוסמים אותי? מה קורה איתכם? כל שבוע זה כך. לפי ההלכה, מספיק שקל אחד לפדיון נפש. אבל מי שרוצה לקיים את המצווה כהלכתה, רבנו הארי כתב שזה 160 פרוטות כסף. 160. כמה זה 160? ה-160 ידוע שגרם אחד כסף יש בו 40 פרוטות. זאת אומרת, להיום, נכון להיום, 8 אגורות יש פרוטה כבר. ירד. כי זה צמוד למחיר המתכת וצמוד, למה אתה מסתיר לכולם? שב רגע, תסיין, יש מקום. חינה, אבל, ביטול תורה. אז יש בגרם אחד 40 פעם מצוות צדקה. אני צריך 160 פרוטות, למה? כמניין צלם, צדי, למד, מם, וכמניין כסף, וכמניין עץ, יש בזה הרבה סודות. כמה זה? 160 פרוטות. 160 פרוטות יוצא 4 גרם כסף. 4 גרם כסף היום, עם המע"מ, עם הקומיסיון שלוקחים, נגיד 2.5 שקל. יוצא, תעגל אותו 10 שקלים. זה המחיר של פדיון נפש, מי שרוצה. אבל אני אומר לכם בפירוש, מספיק שקל אחד. ידידיה אוסף כאן צדקה, תתנו לו, וזה הולך ישר לתלמידי חכמים. אני אגיד לכם עוד מילה אחת ברשותכם. רבי חיים ויטל כותב שמי שעושה פדיון בערב ראש השנה, בלי נדר אני אעשה לכם, שמתן לי חיים ובריאות, ויישוב דעת, יוכל לעשות, בערב ראש השנה. וחוזר על זה פעם שנייה בערב יום הכיפורים, מובטח לו שלא ימות אותה השנה. אז תחיו ותאריכו ימים, כתיבה וחתימה טובה. רבי חנניה, בן עקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבנו דרום זאת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.